לפנינו כאן מדריך על בודפשט, ואני הייתי רוצה לאפשר לשלוח אותו למספר אנשים ולאפשר להם לעבור בקלות בין הנושאים השונים, מעין תוך עניינים. אם אני אקח א' את הדפים, אנחנו רואה את כל הדפים עצמם, שזה לא קטן, יש כאן בהחלט הרבה חומר, ואני אפתח לכם נושא שנקרא סימניות. וכאן עדיין אין סימניות, זה גם לא בנוי, האמת היא, וזה משהו שאני יכול בצורה אוטומטית להגיד לו בוא תריץ את זה לבד. בהמשך אני אראה לכם איך עושים את זה באופן אוטומטי. אז מה עושים? אז אני מתחיל לטייל כאן במסמך, ואני רואה שהנושא הראשון כאן זה מדע שימושי, מידע שימושי. אני מסמן אותו, וכך פשוט אני בכפתור הזה כאן, אני מסוגל לעשות כאן, לייצר סימנייה חדשה בהתאם לנושא שכתוב כאן. וכך אני הולך לכל נושא שאני חפץ, ובצורה ידנית כרגע, אני מכין מעין תוכן עניינים למשתמש, מעין מערכת שהוא יוכל דרכה לקפוץ לכל נושא ונושא. עוד פעם אתם שמים לב, אני פשוט מסמן את הכותרות. פעולה יחסית לוקחת כמה דקות, אבל לא מסובכת במיוחד. כמובן אתם צריכים לוודא רק שהכותרות עצמם, שטקסט עצמו הוא טקסט מזוהה ולא מופיע כתמונה, ואז אי אפשר לעשות, אוקיי, נראה לי בגדול שכאן אנחנו, הנה כאן שדרת התרבות, וכו' וכו', רעיון ברור. ומקרא לסיום. בואו נעצור כאן. ואז באמת כל משתמש שירצה להשתמש בהמשך במערכת הזאת, יוכל לגשת לכל נושא, פשוט לגעת כאן בהתאם לנושאים השונים שאתם חפצים בהם, וכל נושא כזה ייקח אתכם ישר לדף הרלוונטי. אפשר כמובן את מעין את התוך עניינים הזה לצמצם, וככה זה יהיה בצד בצורה לא מפריעה, ובאופן הזה עכשיו אני אשמור את המסמך עצמו. אם בשלב מסוים אתם שמים לב שיש לכם, נניח התוך עניינים, לא הכנסתי אותו, אבל תוך עניינים נמצא בהתחלה, לפני כולם, אז אל תעמדו במקום מסוים, כמו שכאן, למשל, תראו לי כאן את תוך עניינים, ואז תבואו, תסמנו ותכניסו. כי פשוט הוא ייכנס במקום הזה כאן. ועד למעשה לא עשינו כלום בסיפור הזה. למרות שאני יכול עקרונית לגרור ולשים אותו במקום הזה, אבל יש עם זה סכנה שאני לא אצליח לראות את זה בצורה נכונה. אני יכול להתבלבל. המלצתי, ברגע שתעברו לאפשרות המתאימה בתוך הספר, למשל אנחנו מדברים כאן על תוך עניינים, וכאן קורא נכבד. אז כשאני עומד על קורא נכבד, רצוי באמת כאן ב מקום עצמו להיות באפשרות הנכונה. עוד פעם, החלטנו שזה לא הייתם כאן, תמיד אתם יכולים לגרור ואתם בהתאם לפס רואים איפה אתם שמים את זה בשורה הרלוונטית.